כהן, ברוך הבא לפרק השביעי של הפודקאסט למצוא את הבוס שבפנים. היום יש לנו אורח חדש, הבטחתי לכם אותו, אדם טל, בחור זהב שגם הוא הספיק לפנות לנו את הזמן שלו ביום ראשון על הבוקר. הוא הולך לספר לכם קצת על עצמו ואנחנו הולכים להיכנס לרעיון מאוד מאוד מעניין שבו נדבר על money, כסף, איך לעשות כסף בעולם האמיתי. זה דבר שלא דיברנו עליו הרבה בבלוג שלי, אבל אנחנו נדבר עליו היום כי זה מאוד מאוד חשוב. כסף זה מאוד מאוד חשוב בחיים שלנו, במיוחד שאנחנו רוצים חופש. חלק מלהיות הבוס של עצמך זה להיות עם חופש כלכלי. אנחנו נדבר על מוטיבציה ומשמעת עצמית, מה לעשות כשאתה נמצא בבור ואתה רוצה להוציא את עצמך עם מוטיבציה, מהבור עם מוטיבציה. ואנחנו נדבר על הרגלים, מה צריך בשביל להצליח בחברה שלנו, איזה כישורים חברתיים צריך ועוד הרבה דברים. אז אנחנו עוברים כרגע לאדם טל. אדם, בחור יזם, איש שיווק, איש שיווק מספר אחד בארץ, ו... ובוא תספר לנו קצת על עצמך, אדם, תודה רבה שהגעת לרעיון הזה, תספר לנו במשפט שתיים, מי זה אדם טל? קודם כל תודה על האינטרודקשן המגניב הזה. מה אני יכול לספר לעצמי? אני נולדתי עם מום במוח שמונע ממני את היכולת להקשיב לאנשים שהם מבוגרים יותר ממני. וזה, כמו שאתה יכול לדמיין, זה עשה לי קצת צרות, עשה לי צרות לאורך החיים. אפשר, כמו שאפשר מנחש, לא סיימתי תיכון, לא הייתי מסוגל, נשארתי, ואפילו עוד הרבה לפני זה לא סיימתי פעוטון. ממש זרקו אותי מהפעוטון, אמרו להורים שלי, הילד הזה לא מתאים למסגרת, ואני נשבע, כאילו שהם סיפרו לי והייתי צריך להישאר בבית. וזהו, ואתה יודע, מן הסתם, בסביבות ככה גיל 20-21, אתה עוזב את הבית, אתה רוצה להתפרנס, אתה רוצה לגור בלי ההורים, ואז בדרך כלל בשביל לעשות זה אתה צריך עבודה. אז הלכתי לעבוד, ובעבודה יש בדרך כלל בעיה כזאת שבדרך כלל הבוס הוא יותר מבוגר ממך, ואני לא יכול להקשיב לאנשים יותר מבוגרים ממני. אמרתי, אני צריך למצוא פתרון אחר, וזהו, ושם באמת מתחילה הרפתקה באמת מעניינת. הפכתי להיות עצמאי, גיליתי שבתור עצמאי המצב עוד יותר גרוע, פתחתי עסק כחברה לבניית אתרים, ואז במקום בוס אחד יותר מבוגר ממני, היו לי 15 בוסים יותר מבוגרים ממני, כל הלקוחות שלי, ואז הבנתי שגם זה לא פתרון, ואמרתי, אני חייב למצוא דרך לעשות כסף בלי כל הצרות האלה, בלי שאני צריך להתמודד עם בוסים, בלי שאני צריך להתמודד עם אנשים מבוגרים שאומרים לי מה לעשות, בלי כישורים חברתיים, אני בן אדם די ביישן במקור שלי לפחות, אז זהו, אז משם בעצם יצאתי למסע של לפצח את זה, ולשמחתי די מוצלח עד כה. אוקיי, נייס, אני האמת של הדברים האלה לא דעתי עליך, אבל בהחלט צריך להיות שונה, יש ספר שנקרא Differentiate or Die. לא יודע אם אתה מכיר את הספר הזה. לא. זה אם אתה לא שונה, אתה אין לך מה לעשות פה. ואתה בהחלט בחור שונה, ואמרת משהו שתפסתי אותך, אמרת שאתה בחור ביישן במקור. רוב האנשים חושבים שהם צריכים להיות איזה, אתה יודע, כמו רעשנים ולעשות מלא רעש כדי להיות עם ביטחון או כדי להצליח או... איך זה היה בשבילך להתמודד עם ההצלחה ועדיין לא להיות כזה, יש במשפט אקסטרו, איך אומרים? אקסטרוברט? שאתה חיצוני, שאתה מוציא... אקסטרוברט? כן, אקסטרוברט, כן. אני אגיד לך מה, אני חושב ש... מה שקורה זה ש... כדי להצליח באופן כללי אתה צריך המון מוטיבציה, ובשביל מוטיבציה אתה חייב כל מיני הצלחות קטנות. זאת אומרת, אתה עושה הצלחה קטנה, ואז זה נותן לך את הביטחון לעשות עוד משהו ולהצליח עוד קצת, ואז יש לך את הביטחון להצליח עוד קצת וכן הלאה. ועם ההצלחות האלה בא הרבה ביטחון, במיוחד אני חייב להגיד,
עם כסף בביטחון, כי ברגע שאתה מתחיל לעשות הרבה כסף, כמעט תמיד זה מתחיל, כאילו אנשים יודעים על זה, ואז אנשים מתייחסים אליך אחרת. פתאום אתה רואה שאנשים שנגיד היה קשה להיפגש איתם, שלא רצו לתת לך מהזמן שלהם, וזה פתאום רודפים אחריך ומתחננים להיפגש איתך וכל מיני כאלה, ואחרי תקופה זה לוקח קצת הסתגלות, אבל פתאום יש לך המון ביטחון, כי אנשים באים אליך. זה גם משהו שגיליתי בהרצאות. עשיתי הרצאה מאוד מאוד קצרה, שמאוד מאוד פחדתי ממנה, עשיתי אותה רק ידעתי שזה 5 דקות, וככה הייתי מאוד מאוד לחוץ, וככה רעדתי לפני וזה, ואז אתה עושה את ההרצאה, ומה שקורה, אם המאזינים שלנו, אם יוצא לכם ללכת לכנסים, אז תשימו לב שבן אדם מרצה, תמיד כשהוא יורד מהבמה, כולם מתאספים סביבו. עכשיו, זה אפקט שהוא קורה anyway, זאת אומרת, זה לא משנה כמה היית טוב או לא היית טוב, זה מין אפקט פסיכולוגי כזה שכשאתה נמצא למעלה כזה על במה ואתה מסתכל לאנשים למטה, יש איזשהו אפקט פסיכולוגי שהם חושבים שאתה איזה מישהו חשוב. אז הם באים כולם לדבר איתך אחר כך, וגם זה נותן לך כאילו את התחושה שאתה חשוב, וזה נותן לך ביטחון, ואז כאילו כל מיני דברים כאלה קטנים נותנים לך יותר ויותר ויותר ביטחון. זה אף פעם לא, אתה יודע, זה אף פעם לא, זה לא מחלה שעוברת, אף פעם לא נפטר החוסר ביטחון הזה, זה כאילו לפחות אצלי, אבל הוא יורד ויורד ויורד ויורד, וכל פעם שהוא חוזר, הוא חוזר בקצת פחות. אז היום נגיד עדיין אם יש לי איזה משהו חדש, אז למשל היום בערב יש לי סוג של הרצאה, זה מפגש משקיעים כזה שאני צריך להעביר מצגת ולשכנע אנשים להשקיע במיזם. אז אני מאוד מאוד לחוץ, כי לא עשיתי את זה אף פעם, וזה מלחיץ אותי. אבל אני אומר פחות לחוץ, כי אני יודע שכבר דיברתי מול קהל, ואני יודע שבסך הכל כבר התגברתי על זה, ואני יודע שגם כשאני הכי גרוע שלי, אז אנשים בסדר עם זה, אז כן. אתה מאוד כן זאת אומרת, כשאני מגיע אותך באופן אישי, גם, ואולי הסופים, אולי המאזינים כבר מתחילים להבין את זה, אתה מאוד כן. זאת אומרת, אתה לא מפחד לשים את הכל כאילו ככה על השולחן ולהראות החולשות, או להראות שאתה לא כזה, לא יודע. כאילו אם אתה מפשל או אומר משהו לא נכון, זה גם בסדר, הכל בסדר. כן, זה נורא משחרר. זה גם משהו שמאוד קשור לביטחון עצמי, כי כשאתה מדמיין את זה כאילו, אם אתה הולך לדייט, אוקיי? ואתה בדייט הראשון, ואתה כל כך עסוק בלהרשים את הבחורה, אז נוצר לך בדייט השני הרבה יותר לחץ, כי אתה צריך לעמוד בכל מה שברושם יצרת. אז אני אוהב דווקא ליצור את הרושם הראשוני הכי נמוך שאפשר, או הכי שקוף, הכי, זה, להגיד לאנשים קודם כל מה החסרונות שלי, ואז זה הרבה יותר משחרר, כל תכונה טובה שיוצאת החוצה, אז היא הפתעה טובה, אז אנשים כאילו פתאום, זה הרבה פחות, מוריד הרבה לחץ מה... וכל מי שמחפש לצאת לדייטים זה אדם טל. אני דווקא אני לא יצאתי לדייט בחיים שלי, אבל... לא, אבל זה אובר, זה להבטיח פחות ולתת יותר, אובר, כן. כן, אנדר, אובר דליבר, אנדר פרומס, אובר דליבר. בדיוק, בדיוק, בדיוק. אז זה משהו שמאוד מאוד נדיר לשמוע, שאם אתה אין לך בביטחון, אז אתה לא יכול להצליח. אבל כמו שאתה אומר, זה מומנטום. זה כאילו אתה יוצר ניסיונות, אתה עולה על ההרצאה, אתה עושה דברים, אבל זה הכל מעשייה. זאת אומרת, זה לא אם תשב בבית ותחשוב על דברים, או תנסה לקרוא ספרים, למרות שספרים יש בהם ערך, זה אתה אומר שזה מניסיון שאתה עושה דברים, ואתה רואה תוצאות, אז זה בונה לך את הביטחון. נכון. אוקיי. לשמחתנו גם היום יש כל כך הרבה דברים שאתה יכול לעשות בבית, ואתה לא צריך אינטראקציה עם אנשים, שזה בעצם מה שאני חיפשתי, ואחרי שהבנתי שלהיות עצמאי ולהיות עם חברה של בניית אתרים, זה לא בשבילי, חיפשתי לעשות משהו שלא דורש אינטראקציה עם אחרים. יש המון המון דברים כאלה באינטרנט, מלבנות חנויות באמזון, שזה עכשיו טרנדי נורא, ואפיליאט מרקטינג, שזה מה שאני עשיתי, שזה בעצם למכור מוצרים של אחרים תמורת עמלה. יש המון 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 דברים שאפשר לעשות באינטראקציה, ואז אתה מקבל את ההצלחות הקטנות, ואתה בונה את הביטחון או שלא.
פגשתי הרבה סטארט-אפיסטים שאתה יודע, שעשו אקסיטים של עשרות ומאות מיליוני דולרים, ואתה לא מסוגל לדבר איתם, כאילו, אתה יודע, אתה בקושי מסוגל לתקשר איתם, כי הם כזה ככה, מסתכלים לרצפה כל הזמן, ביישנים כאלה. אז אתה יודע, גם אם אתה לא מתגבר על החוסר ביטחון שלך, זה גם רוצה, עדיין אפשר להיות מאושר ונראה לי. אוקיי, מעניין. בן אדם, עכשיו שמאזינים שומעים אותם מדברים על כסף, לפחות בישראל, מה שאני יודע, עדיין הם בקופסה בראש. זאת אומרת, הם עדיין יש להם את המסלול של, יכול להיות של מישהו שעכשיו מאזין לזה פעם ראשונה שהוא שומע על זה שאפשר לעשות כסף דרך האינטרנט, ושלא צריך לצאת למסלול הרגיל של אוניברסיטה, פסיכומטרי וכל אלה. כן. עכשיו, אתה יודע כמוני שיש מלא מיליוני מיליארדרים שלא עשו אפילו בית ספר, שיצאו מהתיכון, כמו סטיב ג'ובס, ביל גייטס אם אני לא טועה גם, וכל האנשים האלה. אז מה היית אומר לילד בן 18 או מישהו בן 21-22 שסיים צבא עכשיו, שוואלה לא בא לו להיכנס לדבר הפסיכומטרי הזה, הוא לא בראש של זה, הוא גם לא שום דבר לא מעניין אותו שם, ובא לו למרוד, בא לו לצאת נגד הזרם, ומצד שני הוא מפחד. אני חושב שהפחד העיקרי הוא ממה שאומרים לך מסביב, זאת אומרת, אני אתן לך, לא קיבלו אותי לצבא, אוקיי? עכשיו, אני יודע שאצל חלק מהאנשים זה מהדהד רע, אבל אני אלך עם זה בכל זאת. לא, זה לא שאני ניסיתי להשתמט או משהו כזה, אני בתקופה הזאת של צו שני, שלישי כזה הייתי, היו לי המון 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 בלגנים בחיים והם החליטו שאני לא מתאים למסגרת הזאת ושזה יעשה גם לי וגם להם נזק. עכשיו, אבא שלי למשל מאוד מאוד כעס על זה ואמר שאני צריך להתנדב ולהרער ולהילחם בזה בשביל להיכנס וכן הלאה, והסיבה שלו הייתה חוץ מהאמונה האידיאולוגית, זה שזה יכול לפגוע בי. ומשם בעצם הרבה אנשים גם אמרו לי, תראה, גם אין לך בגרות וגם אין לך צבא וגם אין לך 12 שנות לימוד, אתה לעולם נידונת לעבודות של שכר מינימום וכל מיני כאלה, ולא ייתנו לך, לא יודע מה, רישיון נהיגה וכל מיני דברים כאלה. אותו דבר קורה לגבי תואר, כאילו אנשים אומרים, אם לא תעשה תואר אז אתה לא תוכל לעשות ככה וככה וככה, ואם אתה לא תעשה איקס אתה לא תעשה זה. כאילו אנשים נורא נורא מפחדים לא ללכת בתלם, וזה בסדר, זה מתוך רצון להגן עליהם. זאת אומרת, גם אני שהלכתי את הדרך שלי, כשאני חושב על הילדים שלי, אני הייתי רוצה שהם ילכו לאוניברסיטה וזה, כי זה כאילו מין תחושה כזאת שאתה לא יכול להגן על אנשים, אז אתה רוצה שהם ילכו בדרך הכי בטוחה. אבל האמת היא שצריך להבין שעל אף מה שרוב האנשים האלה אומרים, זו לא באמת דרך בטוחה. כי נכון להיום העולם הוא מאוד מאוד בעייתי, אנשים גם עם תואר לא ממש מצליחים למצוא עבודה בהרבה מקרים, עבודות, חברות נסגרות, אז שום דבר לא באמת בטוח, כל הדברים, ביטוח לאומי ופנסיה וכל הדברים האלה מאוד מאוד קשה לסמוך עליהם, כי היום, כאילו עד שהדור שלך ושלי יגיע לגיל של פנסיה, לא יודעים אם בכלל יהיה כסף לתת לנו, אני לא מאוד מבין בזה, אבל אלה הדיבורים בשטח. קשה להשקיע כסף כי יש ריבית אפס בבנק, אז גם אם הצלחת לחסוך קצת כסף, אין לך מה לעשות איתו ברמה של יעבוד לבד, הדור שלנו לא מצליח להגיע לדירה, כל מיני דברים כאלה. ולכן איך שאני רואה את זה, הדרך היחידה באמת להבטיח לך סוג של יציבות, ואין באמת דבר כזה יציבות בעולם, זה לשלוט בגורל שלך ולעשות משהו שהוא מיישר לתמיכה, וזה דורש ללכת בדרך שלך. לשמחתנו היום שוב, כבר יש הרבה, אם בימים של ביל גייטס, הוא עזב את הרווארד בשביל להקים את מייקרוסופט, וסטיב ג'ובס שעזב את מה זה ייל או משהו, לא זוכר את זה, עזב בשביל להקים את אפל, אז לא היה לך הצצה לתוך החיים שלהם, בקושי ידעו את זה עד שהם התפרסמו.
היום יש לך מיליון מיליון אנשים שיש להם פודקאסטים ובלוגים ורשימות קבוצה ואתרים ולא יודע מה, מתראיינים בכל מקום שמספרים לך את הדרך שלהם, ואתה יכול למצוא מכל השלב הזה לפחות בן אדם אחד או שניים שאתה מזדהה איתם, שיש לך מינוס פלוס את אותם תכונות שלהם, וללכת לפי הדרך הזאת. זאת אומרת, השביל הוא כבר הרבה פחות לא מסומן. אז זה נהיה הרבה יותר קל, ואני מאוד מאוד מציע לא לפחד מזה. הפחד משתף, כי כשכולם מסביבך עושים משהו ואתה עושה ההפך, אתה כאילו הכבשה השחורה, ואתה כאילו, זה פחד לא יאמן, אבל זה אשליה שיש איזשהו ביטחון. אני מכיר מלא אנשים שעזבו את הלימודים באמצע, או שלא מוצאים עבודה, או שיש להם שני תארים והם עובדים בתור מלצר. זה אשליה שיש ביטחון, ואדם הוא דוגמה חיה לכך, וגם אני דוגמה חיה לכך, כן? שבתור עצמאי אתה יכול להצליח, זה לא אומר שזה יהיה לך קל, זה לא אומר שזה יש פה ביטחון, זה אומר ש, כמו שהוא אמר, אתה צריך להיות הבוס של עצמך, אתה צריך לשלוט על הגורל שלך. מה הצעד הראשון שבנאדם צריך לעשות עכשיו, לדוגמה? הוא צריך להתחיל לעשות קורס לאינטרנט, הוא צריך לפתוח אתר, הוא צריך לחפש איזה מנטור, מה לדעתך הוא צריך לעשות את הצעד הראשון שלו? אני חושב שזה לא כל כך משנה, כי העיקר שיש צעד, העיקר שאתה עושה משהו, תעשה משהו ותיקשר, תגלה שהוא לא עובד, אבל תעשה משהו. אני יודע שזו תשובה קשה, כי רוב האנשים לא יודעים ממה להתחיל, אבל אני אומר באמת, זרוק משהו, תחליט, אני רוצה להתקדם, פתח מחשב, צא החוצה, לא משנה, לפי התכונות שלך ולפי מה שמתאים לך, תנסה, תגיד, אני מקים אתר, תלמד איך לעשות אתר, אני עכשיו, לא יודע מה, נכנס לשיווק רשתי, לא יודע, שיווק רשתי זה משהו שאני בכלל לא אוהב, אבל סתם לדוגמה, רק זרוק משהו, כי רוב הדברים שאתה תעשה לא יעבדו בכל מקרה, זאת אומרת, יהיה לך מזל אם אחד מתוך 10 דברים שאתה תעשה יעבדו, אבל כאילו תתחיל, תגיד לעצמך דבר כזה, בוא נגיד שהסטטיסטיקה היא שאחד מתוך 20 דברים יעבדו, אז בוא נגמור את ה... אני חושב שאיך קוראים לו אמר את זה, טייגר וודס, אתה מכיר את הקטע שלו? מה? טייגר וודס, למי שלא מכיר, שחקן גולף, מאוד מאוד מפורסם, אני חושב שאפשר להגיד שהוא הכי טוב, אולי לא בהיסטוריה, אבל עכשיו, והוא, שאלו אותו פעם אם הוא לא נלחץ כשהוא בתחרות ובלה בלה בלה עם כל המוניטין שלו ועם כל הזה כשהוא מפספס. אז הוא אומר, לא, אני יודע מה הסטטיסטיקה שלי, אני יודע שאני קולע אחד מ-5 קליעות או משהו כזה. אז כל פעם שאני מפספס, אני אומר, נהדר, עכשיו נשארו לי עוד 3 לפספס, ואז את האחד שאני מצליח. כן. אז אותו דבר פה, אם יש לך 1 מתוך 20, אז כמה שיותר מהר בוא תסגור את ה-19 האלה, בוא נגמור איתם כבר ונגיע ל-20 שמצליח. אני לא יודע, לחלק מאיתנו דווקא בשני זה יצליח או ב-5, אבל הכי גרוע, אתה יודע מה זה. אתה מצליח בראשון, זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות, כי אז אתה מתחיל להחזיק מעצמך וזה, ואז כשאתה נכשל במשהו אתה מתאכזב, אבל זה טוב לבנות כאילו כישלונות, וזהו, להתחיל, לא משנה ממה. זה נכון, ואם יש לך הצלחה, אתה מצפה שהיא תהיה עוד פעם ועוד פעם, ואתה קצת מתאהב בהצלחה יותר מדי. לשמור, חוץ מלהתחיל את העסק או להתחיל איזה משהו לעשות כסף, הבן אדם צריך להיות חזק. הוא צריך להיות חזק בעיקר מנטלית. זאת אומרת, כשהוא עובד בעבודה בתור שכיר לדוגמה, אז יש לו בוס, הוא חייב להגיע לעבודה. ובן אדם שלא רוצה לצאת למסלול הזה של שכיר ומשכורת ולעבוד 180 שעות, לא יודע כמה זמן הם עובדים בחודש, הוא צריך להיות ממש ממש חזק מנטלית, הוא צריך גם להיות עם כישורים מאוד חברתיים, הוא צריך להיות, כישורים חברתיים מסוימים לפחות. מה לדעתך הוא צריך לשפר בעצמו כדי להיות יותר טוב, כדי להיות יותר עם מוטיבציה, עם יותר משמעת? אני דווקא אתחיל הפוך. אני חושב שהדבר הראשון הוא לא להיבהל אם אתה לא חזק. זאת אומרת, הכל בסדר.
חוזק זה דבר שנבנה עם הזמן, כמו שכל מי שמתעסק בכושר קצת יודע. אני בן אדם, אני חושב שבבסיס שלי אני מאוד לא חזק מנטלי, יש לי נטייה עמוקה לחרדות ולדיכאון, ויש הרבה ימים שקשה לי לקום בבוקר וכל מיני דברים כאלה. אז בהתחלה מאוד מאוד פחדתי, כי ראיתי חברים שלי שהתחילו להתעשר מאוד מאוד מוקדם, דובר איתך על גילאים 22, 23, ואני אז כאילו ככה הייתי נלחם לסגור את החודש, וראיתי שוואלה, חלק מהם עובדים 16, 17, 18 שעות ביום בלי להתעייף כאילו, ואחרי 18 שעות ביום עוד יוצאים למועדון כאילו, ואמרתי, התחלתי להיבהל, אמרתי אולי אני לא קורצתי מהחומר הנכון, אולי אני לא יכול להיות עשיר כמוהם, כי אני אחרי 3 שעות עבודה אני נגמר כאילו, אני לא מסוגל. אז הדבר החשוב הוא קודם כל לא להילחץ מזה, לזכור שזה נבנה עם הזמן, זה לעבוד חכם. כשאתה לא יכול לעבוד חזק, האמת שגם כשאתה יכול לעבוד חזק, זה לעבוד חכם. להגיד, אוקיי, איך אני עם 3 שעות ביום שאני מסוגל להחזיק, עושה את המקסימום. עכשיו, סתם בשביל לסבר את האוזן, בשביל לתת לאנשים קצת השראה של מה יכול לקרות, אני הקמתי עסק שבתוך שנה הגיע להכנסה של 1.2 מיליון שקל, ועשיתי אותו 3 שעות עבודה ביום. בלבד, הייתי כאילו ממש נאצי עם עצמי, הקצבתי לעצמי 3 שעות ביום, היום אני כן עובד הרבה שעות, יש לי ימים של 12 שעות, אולי אפילו 18 שעות, אבל אני כבר בגלל שלמדתי לעשות 3 שעות הרבה, אז אני מבחינתי יום של 18 זה 6 כפול 3, נכון? כן. אז כאילו, זה כאילו 6 ימים בתוך יום אחד. אז בגלל זה הרבה אנשים כאילו לא מבינים איך אני מספיק כל כך הרבה דברים, יש לי כל כך הרבה עסקים וכל מיני דברים כאלה, אז זה הסוד בעצם, ללמוד לעבוד מאוד מאוד, צורה מאוד מאוד אפקטיבית וחכמה. ואז אתה יודע, כשיש לך את הכוח וכשאתה נבנה, כשאתה זה, אז אתה גם יכול לעוף קדימה ולתפוס מרחק על מתחרים וכל מיני דברים כאלה. אוקיי, אבל זה לא מתקשר לכסף. זאת אומרת, אנשים המאזינים יכולים לשאול את עצמם, למה כל כך חשוב כסף? כאילו, רוב האנשים שאני יוצא לפגוש, אני רואה ברחוב, הם לא בראש של כסף, הם בראש של אני אשיג עבודה מתישהו, או אני אחרי הלימודים אשיג עבודה, והם לא דואגים לזה. כאילו, רוב הם שעננים לגבי זה. אז אולי תוכל להסביר אתה מהצד שלך, למה זה כל כך חשוב לדאוג לכסף מגיל צעיר, למה זה כל כך חשוב לדאוג לכלכלה, לחופש הכלכלי שלך מגיל צעיר? תראה, אני אתחיל מהתשובה החיובית ואז נעבור לתשובה המפחידה. התשובה החיובית יותר היא ש... בוא נגיד את זה ככה, יש את המשפט הזה שכסף לא קונה אושר, זה משפט שלדעתי נועד כדי לגרום לאנשים עניים להרגיש טוב יותר לגבי עצמם, לגבי זה שהם לא עושים שום דבר בשביל עצמם. זה לא אומר שאם יהיה לך כסף אתה בהכרח תהיה מאושר, בהחלט, אבל כמו שכל אחד אני מניח יכול לדמיין ולהבין את ההיגיון, כסף מאוד מאוד יכול לעזור לך להיות מאושר. אם זה ברמה של לאפשר לך חופש של זמן, זאת אומרת יש לך יותר זמן להתאמן או לעשות את הדברים שאתה אוהב, אם זה היכולת לטפל בעצמך יותר טוב אם אתה חולה, אם זה פחות פחד, אני יודע שלמשל עכשיו היה איזה פרויקט בתוך התעשייה שלי לפחות, הרבה אנשים התגייסו בשביל להציל איזה ילד שהיה לו איזה, אני לא יודע, לא מכיר את הסיפור בדיוק, אבל צריך איזה ניתוח בחול או משהו כזה. אני יודע שאם אני צריך ניתוח חס וחלילה בחול, זה לא יפגע לי בחיים בצורה משמעותית, שבה, אתה יודע, אני אצטרך לעבוד כל החיים בשביל לחסות את החוב, או שאני אצטרך להתחיל להתחנן לאנשים לתרומות. אז זה גם מאוד מאוד מרגיע, וכמובן, אתה יודע, אני יכול לגור באזור שאני אוהב, שזה, אני חושב שאתה גר ממש לידי, אז אתה בטח יודע שזה אחד האזורים הכי יקרים בארץ, פר מטר מרובע, כל מיני דברים כאלה. עכשיו אני אדבר איתך על החלק המפחיד, ואצלך ואצלי זה במיוחד מפחיד, כי אני לא יודע מה איתך, אני מאוד מאוד אוהב את האזור שאנחנו גרים בו, שזה ממש ככה ליד הים בצפון הישן של תל אביב.
אני מאוד מאוד אוהב את המקום הזה, אני לא מוכן לגור בשום מקום אחר. העניין הוא שבשביל לגור פה בעוד בעוד 5 שנים בערך, צריך להיות ממש עשיר. אני לא מדבר על כאילו, על... זה ברמה שאני לא אוכל להרשות את זה אפילו. אנחנו מדברים פה על דירות בתל אביב שמתחילות להימכר ב-40-50 מיליון, מיליון דולר, כל מיני דברים כאלה, אז לא כל הדירות יהיו ככה, אבל אתה יודע, העיר הזאת נהיית כמו מנהטן, עיר, עיר לעשירים. עכשיו, אני לא אומר שלגור בגבעתיים זה משהו נורא, למרות שגם גבעתיים בתור סייד אפקט תהיה הרבה יותר יקרה מהיום, ואני לא אומר שלגור בראשון או בחולון או בבת ים זה משהו רע בהכרח, זה בסדר גמור, אבל א', כל המקומות האלה הולכים להיות מאוד מאוד יקרים, וב', אני חושב שהם, בסופו של דבר, מי שראה את הסרט אליסיום, ראית את זה עם מאט דיימון? כן, שנייה רגע. חזם. כן, זה משהו עם היד, הוא נהיה רובוט כזה, משהו כזה. כן, אז הסיפור שם זה שבעצם כל העשירים עזבו את כדור הארץ כי הוא נהיה מזוהר מדי, וגרו במין חללית כזאת מפוארת עם בלה בלה בלה, מחוץ לאורביט של כדור הארץ, וכל העניים נשארו על כדור הארץ לסבול עם המחלות וכל הזה, וזה סוג של מה שקורה עכשיו, אם תחשוב על מגדלי יו, איפה שבה רפאלי גרה, מתחם צמרת, זה מתחם שהתוכנית שלו היא בקרוב להיסגר, זאת אומרת, אתה לא תוכל אפילו להיכנס להסתובב שם למטה בקניון וכל מיני כאלה, אם אתה לא גר שם. ויותר ויותר בניינים, יש להם שומר כזה שאתה לא יכול לעבור אותו וכל מיני כאלה, העשירים די מבצרים את עצמם, ובסופו של דבר זה יהיה מצב שאו שאתה פה או שאתה פה. מעמד הביניים נשחק וכאילו נשאר, יש יותר כיתוב, יש את העשירים ויש את הלא עשירים. הלכת רחוק, הפחת אותם לגמרי. זה, תשמע, זה אחד הדברים שהם מלחיצים אותי, כי אני אומר, אם אני לא אהיה שם, אז אני אהיה למטה, ומה זה אומר על המשפחה שלי, ומה זה אומר על החיים שלי, ומה זה אומר על הבריאות שלי, ומה זה אומר על החופש שלי. אז אין לך ברירה, זה כאילו, זה לא באמת ברירה, מי שיש לו איזושהי חיבה על החיים שלו, איזשהו רצון לחיות טוב, אין בכלל את הברירה הזאת, לדעתי האישית, אני לא יודע, אני לא, אתה יודע, אני לא מהכלכלנים שניבו את המשבר או משהו כזה, אבל כל מה שאתה צריך לעשות זה לפתוח דה מרקר או גלובס או כלכליסט ולראות שאתה יודע, כל הכלכלנים מאוד מאוד חוששים מזה, אז אני אומר, אני רוצה לבטח את עצמי. Worst case, כאילו זה לא יקרה, אז סתם יהיה לי הרבה מאוד כסף ואני אוכל לקנות מה שבא לי, אין דאונסייד, אין מה להפסיד. גדול. תשמע, זה, אנשים לא קולטים כמה זה חשוב לדאוג לכסף שלך, וזה לא קטע סתם רוצה שיהיה לך כסף, סתם להיות עשיר, זה הזמן, זה לעשות משהו שאתה אוהב, זה לצאת לחופשה ולדאוג, זה לא לסבול כל יום כשאתה קם בבוקר ולעבוד 9 שעות כל יום ולראות את הבוס המעצבן, וחלק מלהיות הבוס של עצמך, מאזינים יקרים, זה באמת לדאוג לחיים שלך וליצור חיים טובים לך, למשפחה שלך, לבת זוג שלך, לילדים שלך, וזה לדאוג לעכשיו, לרגע עכשיו, ולדאוג לעתיד שלך. כמו שאני אומר, לדאוג לעצמך עכשיו ולעצמך העתידי שלך. כן. ואין מה להגיד, כסף זה אחד הדברים הכי חשובים בתחום הזה, כי אחרת תמצא את עצמך אבוד. עובד בעבודה מסכנה, בתור שכיר מסכן, מתלונן על השעות, מתלונן על העבודה, והכי גרוע, וזה מה שאני שמח שאין לי יותר בחיים, זה להיות מוקף באנשים שליליים שמרחלים כל הזמן ומדברים על שטויות ומדברים על האח הגדול, אוקיי? וזה שליטה, אני לא יודע איך אתה, אני בטוח שגם אתה ככה. הזמן הוא חופשי, אתה עובד מתי שבא לך, אתה יכול לעשות מה שבא לך ביום יום, אני יכול לעבוד 5 שעות בשבוע ואני יכול לעבוד 15 שעות בשבוע וזה לא כל כך ישפיע על ההכנסה שלי. זה חופש, זה כוח, והכוח הזה גם נותן לך ביטחון עצמי וביטחון לעשות עוד דברים, אז אני בכלל מסכים איתך שאם היית נגיד עכשיו חוזר לגיל 16, אוקיי? לאדם הישן, אדם הצעיר בן 16, מה היית אומר לו, איזה טיפ היית זורק לו שיתחיל כאילו, אתה יודע, מוקדם. כן, הייתי זורק לו מלא טיפים.
האמת היא, אני חייב להגיד שלי אחורה, אני לא יודע אם הייתי זורק טיפים, כי אני די מרוצה מאיך שהמסלול שלי הלך. אז... אבל אני חושב שלמישהו אחר הייתי פשוט אומר, לך, כאילו, אל תקשיב לאף אחד, תעשה מה שאתה מרגיש שנכון, וכאילו, אתה יודע, מה זה אל תקשיב? תקשיב למה שאנשים אומרים, אבל כאילו, תקשיב למה שהם אומרים, אבל אל תכף תשמע בקולה. כאילו, תקח את ה... תשמע את כל הצד, תחליט אותו, אבל תחליט מה טוב לך ותפעל לכיוון הזה. אני חייב להגיד, גם נגעת מקודם בנקודה מאוד מאוד חזקה לגבי לא להיות מוקף באנשים שליליים. אז באמת, אני רואה אנשים שכירים ואני חושב שאחת הבעיות הגדולות, רוב השכירים זה שהם מחויבים להיות רוב היום, מרבית שעות היממה, רוב החיים שלהם. כן. 8-9 שעות ביום מתוך 24, שמתוכם אתה גם ישן 9. רוב היום אתה מוקף באנשים שלא אתה בחרת. כן. אלא אם כן יש לך המון המון מזל, הרבה מהם, או לפחות חלק מהם, ממררים לך את החיים. אז הבחירה להיות עם אנשים שאוהבים אותך ושמרגישים כמוך לגבי הרבה דברים, זה גם נותן מאוד מאוד המון המון ביטחון. זה מאוד מאוד חשוב. רק גם מילה אחת לגבי להיות שכיר, אני חושב שהדברים מתחילים גם להשתנות. אני, הייתה לי לאורך הרבה שנים נטייה להניח ששכיר זה שווה ערך לרע, אבל היום למשל אני רואה שנגיד, להיות עובד בגוגל או בפייסבוק, זה מאוד מאוד דומה לעצמאי, יש לך המון המון חופש, המון המון בחירה, אנשים שם מאוד מאוד איכותיים, אתה יוצא המון לחופשות, אתה עושה דברים מעניינים, אתה עושה המון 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 כסף, אז גם המסלול הזה הוא לא בהכרח רע, אבל שוב, גם זה כאילו נהיה כבר, בשביל להגיע להיות עובד בפייסבוק, אתה צריך לעבור מסלול מאוד מאוד קשה כמו להיות עצמאי, זאת אומרת, אתה צריך להגיע לשם ברמה מאוד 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 גבוהה. כן. אין דרך לתאר את ההבדל בין להיות מוקף באנשים שאתה רוצה להיות מוקף בהם, מבחירה, לבין להיות מוקף באנשים שפשוט מורידים אותך למטה, מוצאים לך את כל החשק מהחיים. ואני מבטיח לכל מי שמקשיב, לכל מי שיקשיב בעתיד הדבר הזה, אתם לא יכולים לתאר לעצמכם, אתם אפילו לא יודעים שאתם מרגישים רע בגלל הסביבה שלכם. רק כשאתם תצאו משם, אתם תרגישו חופש, הקלה, רוגע, פשוט שחרור. אז, זה למה עוד יותר חשוב לצאת לחופש כלכלי כן. ולדאוג לעתיד שלכם. זה טיפ קשה אגב שהייתי נותן לאנשים צעירים, לנתק מהחיים אנשים שליליים. נורא נורא קשה להגיד לחבר טוב, או לא להגיד לו, אבל לנתק אותו מהחיים, להפסיק לזה, להפסיק לענות לשיחות, להפסיק זה. אבל ההקלה היא שווה את זה. זה דבר שאני דיברתי עליו נראה לי בפרק האחרון, שהיה לי חבר מאוד מאוד טוב, שהחבר הכי טוב שלי, זאת אומרת, זו הייתה תקופה שהוא היה בן אדם שהייתי בא אליו ומדבר איתו. אבל הבנתי שהוא המקור ששואב לי את המוטיבציה, את האנרגיה, ולמרות שהיינו חברים טובים, אני שמתי לב שזה כבר הגיע הזמן לעבור, וזה אחד הדברים הכי קשים שאתה יכול לעשות. אבל זה משחרר אותך, וגם בצורה מסוימת זה משחרר אותו גם. כי כל אחד מכם ממשיך לדרך שלו, בקצב שלו. ואם אחד מכם גורם לשני, מעכב את השני, אז המערכת יחסים כבר לא בריאה. כן. מה לדעתך, אתה נפגש עם הרבה אנשים מצליחים, מה שאתה אמרת שיש לך היום פגישה עם משקיעים, אני יודע שאתה מסתובב מיליונרים, עשתה מיליונים בעצמך, מה לדעתך מבדיל בין אותם אנשים שהם מצליחים לבין אותם אנשים שהם לא? אני אתן לך הבחנה של חבר טוב בשם עידן וולר, שאני יודע שגם ראיינת אותו בפודקאסט. נכון. אז אני מקווה שאני לא חוזר על משהו שהוא כבר אמר, אבל זו הבחנה שלו, אז אני חייב לתת לו את הקרדיט. יש שני סוגים של אנשים, יש אנשים שהם יותר בכיינים כאלה, שמאשימים כל הזמן, מורידים מעצמם אחריות ומאשימים את הסביבה או אנשים אחרים או כל מיני כאלה בכישלונות שלהם, ויש אנשים שלוקחים אחריות על הכל. הם לוקחים על האחריות, סליחה אחת, רגע אני אסגור את החלון כי יש להשין. Mm-hmm.
אז אנשים שלוקחים אחריות על, על כל מה שהם עושים, על ההחלטות שלהם, על הכישלונות שלהם, ההחלטות הטובות, ההחלטות הרעות, אלה, אני לא יכול להגיד לך בהכרח שכל האנשים האלה מצליחים, כי לא פגשתי את כל האנשים האלה, אבל כל האנשים ש, שאני מגדיר כמצליחנים, הם נופלים לקטגוריה הזאת בלי יוצא מן הכלל כמעט. וקיבה שלי היא לא לצורך העניין בן אדם שזכה בלוטו, בן אדם שזכה בלוטו, הוא לא מצליח בעיניי, בדרך הרוב האנשים סטטיסטית מאבדים את הכסף, אני מדבר על אנשים שמבחינתי בן אדם שמצליח זה בן אדם שלא עשה פוקס אחד, אלא שמצליח באופן עקבי עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז זה המכנה המשותף שאני לפחות שמתי לב אליו. שהם לוקחים אחריות על החיים שלהם ועל כל ה... גם הטוב וגם על הרע. כן. למה אתה אומר את זה בעצם? כי הרבה אנשים, אני... אני שם לב שהם... זה מה זה כיף להסתכל בוויינט על כותרת שאומרת דור ה-X לא מצליח להגיע לדירה ולהגיד וואלה, זה לא אני, זה הדור, כאילו, זה משהו במצב הכלכלי וכל מיני כאלה. זה הרבה יותר קשה לבוא ולהגיד פאק איט. יופי שדור ה-X לא מגיע לדירה, אני אהיה שונה, אני אלך בדרך משלי, אני אמצא את הדרך. זה קל להגיד, אני לא יכול להרזות או להתחתב או להתנפח כי אין לי זמן, אני צריך לעבוד, אני זה, הבוס שלי לא משחרר אותי מוקדם מספיק, חברה שלי זה לא מספיק חשוב לה, אז היא לא יודע מה, היא לא נותנת לי מספיק זמן לבד, whatever. זה יותר קשה לבוא ולהגיד fuck it, fuck everything, זה מספיק חשוב לי, אני אמצא את הדרך, אז אני אחזור בשבע וחצי בערב מהעבודה, אני אלך, אני ארוץ את הדרך הביתה, אני אמצא את הדרך, כאילו, זה, ואלה אנשים שבסופו של דבר, אני אומר את זה דווקא ממקום של בן אדם שהוא לא לגמרי מגיעות, בוא נגיד את זה, הוא לא מצליחן בתחום הזה של הכושר הפיזי למשל, זאת אומרת, אני לא נמצא באיפה שהייתי רוצה להיות, אבל כשאני מסתכל מסביבי, על הרבה מאוד מהחברים שלי, זה אגב, זה מכנה, זה, יש קורלציה מאוד מאוד גבוהה, אני שם לב בין אנשים שמצליחים בגיל מוקדם לאנשים שהם גם חזקים בספורט. זאת אומרת, מתוך הקבוצת חברים הכי קרובה שלי, של חבר'ה מצליחים בגיל צעיר, אתה סופר. כן, משהו כמו 50% מהם, זה אנשים שאתה רואה עליהם שהם נורא נורא חתומים, אחד הוא איירון מן, אחד עושה קרוספיט, אחד הוא מגיע מתחום הכושר, יש לו עסק בתחום הכושר, אתה רואה שזה כאילו שוב, זו תכונה שהיא מאוד מאוד חשובה. אצלי אני נשוי, כאילו זה קצת פחות, יש לי קצת פחות המוטיבציה, אז אני, אתה יודע, מרשה לעצמי לנתב את האנרגיה למקומות אחרים. אוקיי, יום אחד ניקח אותך לימון עדיין. כן, אתה יודע, זה שוב, בסופו של דבר זה באמת עניין של סדר עדיפויות, אז אתה מחליט מה באמת את חשוב לך. אז אתה אומר שרוב האנשים שאתה מוקח מהם, הם לוקחים את האחריות לעצמם, והם גם במקרה אתה אומר שהם מאוד, אחוז גבוה מהם מחובר לספורט, או בא מרקע של ספורט. כן, שכחתי כמעט את איתן עזריה, שהוא כדורגלן בנבחרת ישראל היה, ועכשיו מאמן מנטלי של קבוצות של רוחות האליפות, כי הם מביאים את ההתמדה בעצם? זה מאוד מאוד קשור להתמדה, מרגלים בריאים, התמדה זה נושא בפני עצמו, זאת אומרת, זה גם אחת התכונות הכי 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 חשובות להצלחה. כמו שאמרתי, אם יש לך סטטיסטיקה של 1 ל-20, אז לזכור את זה ולעשות את ה-19, לא להגיד נכשלתי 3 פעמים, אז אני לא רצתי מהחומר הנכון. להמשיך עוד ולמצוא את הדרך. זה מעניין, עכשיו אני כותב בעצמי ספר שהרבה מהצופים שלי מחכים, לא ספר למשמעת עצמית, ו... יהיה מאוד מעניין לשמוע אותך נותן איזה מילה או שתיים על התמדה, מישהו ש... הרי רוב האנשים אין להם התמדה, אין להם עקביות, אין להם משמעת, אוקיי? זה למה אני מאמין שהספר שלי מאוד מאוד יעזור להם. באיך לדעתך בן אדם יכול לצאת מההרגל של לא להתמיד, מההרגל של להיות עצלן, ללחוץ על הנודניק, וכולם יש לנו את הרגעים האלה,
אבל אם זה באופן קבוע, שזה הורס לך תוכניות, שזה הורס לך את העבודה, הורס לך כסף, הורס לך מערכות יחסים, אז זה כבר נהיה ממש רע לחיים שלך. אז יש לי טיפ אחד, זה הטיפ היחידי שאני יודע לתת כי זה מה שעוזר לי, אז אבל לפני זה אני רק אגיד, יש סדרה של סרטונים שצילמתי עם איתן עזריה באמת שמדברת על, כאילו אני מאוד ממליץ לראות את זה, על מחיר ההחמצה, לזכור מה אתה מפסיד, אבל אצלי אני חושב שזה נובע בעיקר מפחד, זאת אומרת אצלי לא משנה כמה פעמים נכשלתי, הסתכלתי אחורה וראיתי מה היה יכול לקרות, כאילו מה יקרה אם אני לא אעשה הרבה כסף, אמרתי, אני לא מוכן בשום פנים ואופן. הסתכלתי אחורה על השנים שלי בתור שכיר, ואמרתי, אין מצב. הסתכלתי אחורה על הימים שלא יכולתי להרשות לעצמי מסעדות, אמרתי, אין מצב. הסתכלתי על הדירה שלי, אתה יודע, עם הג'וקים במטבח, ואמרתי, די, אני לא יכול, אני חייב... לשם אני לא חוזר. לשם אני לא חוזר, אני מכיר. זה כאילו... אני לא יודע אם זה טיפ שאפשר לאמץ אותו, מי שאין לו את הפחד הזה, אז אולי אין לו את הפחד הזה, אבל אני חושב שצריך, זה פחד בריא. Okay, יש בחור שאמר, לא זוכר מי זה היה, שיש שני מצבים בחיים, desperation או inspiration, או שאתה מקבל השראה ממישהו ואתה פתאום, יש לך מוטיבציה לעשות משהו, או שכלב רודף לך אחרי התחת ועומד לנגוס בך, אז אתה חייב, לא יודע, הממשלה אומרת לך, אתה חייב להביא לנו ככה וככה כסף, אומרים לך, אתה מפוטר אם אתה לא עושה ככה וככה, אז אתה פתאום מתחיל לקבל מוטיבציה בכוח. כן. אז עדיף לקבל השראה ממישהו, אבל אני גם יכול להגיד על עצמי שהרבה פעמים, אתה יודע, אנחנו בתור עצמם יש לנו דדליינים, ואנחנו מחכים לרגע האחרון כדי לעשות את הדדליין, אז... אני בדיוק מהסוג של הכלב, אני בורח מדברים. אפילו אני יכול להגיד גם עכשיו, היה לי לפני איזה חודשיים, עשיתי איזה פיקשוש, לא אכנס לפרטים טכניים, אבל הפסדתי איזה 20,000 שקל על טעות קטנה. טעות. אמרתי, אין מצב שאני משלים עם ה-20,000 שקל האלה, היו לי הרבה תוכניות החודש של דברים שרציתי לקנות לעצמי וכל מיני כאלה, אין מצב שאני מוותר על משהו שרציתי לקנות לעצמי בגלל שעשיתי טעות. איך אני עושה אפשר את ה-20,000 שקל האלה תוך שבוע? ואין לי זמן, כאילו, אני, הלוז שלי מפוצץ, אני מוצא דרך למצוא, לעשות 20,000 שקל תוך שבוע. והייתי כל כך, כאילו, זה כל כך בער לי שהצלחתי למצוא דרך. ואז אמרתי, רגע, איזה אידיוט, איך לא חשבת על זה עד עכשיו? עכשיו אתה עושה את זה כל חודש, כאילו, איזה מצאתי קונספט, שוב, אני לא אכנס לפרטים, זה ארוך מדי, אבל של יום עבודה בחודש שמייצר עוד 20,000 שקל, אני עושה את זה כל פאקינג חודש, כאילו. אז אתה מבין, אם אתה מסתכל על זה לאורך שנה, 20 כפול 12, כמה זה? זה 240 אלף שקל. כן. נוסף לי 240 אלף שקל מפחד להפסיד 20 אלף שקל. זה המצב שלומדים אותנו הכי הרבה דווקא. הליפול. כן, כן. במשפט אחד, למרות שמי שרוצה לראות את הסרטון הזה, כנראה מצרף לו לינק, אם אני אזכור, או לסרטון ההחמצה, משהו כזה שאמרת של איתן עזרא, עזריה? עזריה, כן. עזריה. על מה זה מדבר במשפט אחד? על איך הוא הצליח ואיך באמת, מה הייתה המוטיבציה שלו להצליח בגדול, והוא הצליח מאוד מאוד בגדול גם בגיל צעיר. נקבה עם כישלונות מאוד מאוד עמוקים, אני מדבר איתך על לעבור לקבוצה המתחרה, כאילו, אני חושב שזה היה ממכבי חיפה להפועל חיפה, ממש כזה, שזה כאילו בידה כזאת, ובמשחק הראשון להבקיע גול עצמי, מול קהל של 20,000 איש. אז סיפור מרתק, סיפור מעניין, זה סדרה של סרטונים, זה 3 או 4 סרטונים מאוד מאוד מעניינים. אוקיי. Okay. טוב, לפני שאני אסיים, כמה שאלות שאני הולך לשאול את כל המרואיינים. אחד זה, איזה הרגלים היית ממליץ לבן אדם שרוצה להצליח ורוצה להיות שונה ורוצה חיים טובים, איזה הרגלים היית מציע לו על הבוקר לעשות? 2-3 דברים שיעשה על הבוקר. אני הולך להיות לנסות להיות מקורי ולהגיד משהו שאולי אחרים לא אמרו לך. ארוחת בוקר. לתכנן מראש ארוחת בוקר כיפית כזאת, זה א', עוזר לך לקום מוקדם,
כי יש לך משהו לצפות לו, ובית, אני מאמין שזאת הארוחה הכי חשובה ביום, אני יודע שכאילו, שאר היום אני יכול לאכול ארוחות יותר קלילות ולהרגיש יותר אנרגטי, יש לי אנרגיה הרבה יותר גדולה לעשות דברים, אז... להכין ארוחת בוקר או ללכת לבית קפה ולאכול ארוחת בוקר? תראה, אני בדרך כלל, ב-90% מהמקרים, אז אני יורד כאילו עם אשתי והילד לבית קפה. אבל אתה יודע, בתור התחלה גם להכין בבית זה סבבה לגמרי, והדבר החשוב הוא אבל לא לבדוק מיילים על ההתחלה, לא לגשת למחשב. לאכול ארוחת בוקר באיזי, לתת לעצמך את הזמן, או אם יש לך משפחה אז לתת לו משפחה זמן, ואז כאילו לסיים את ארוחת בוקר, להגיד עכשיו אני מתחיל את היום שלי, ואז לגשת למחשב ולהתחיל לעבוד. אוקיי, עוד הרגל נוסף לבוקר? במיוחד בוא נגיד טווח גילאים 18, 20, 25. אחרי ארוחת בוקר להתאמן. לצאת לריצה או משהו כזה, אני בתור בן אדם שהוא לא מאוד ספורטאי ולא זה, אני פשוט רואה שזה משפיע לי על הפרודקטיביות, אני עובד הרבה יותר טוב אחרי שאני מנקה את הראש עם איזה ריצה או אימון, שוב, לי הרבה יותר קל לעשות את זה כשיש לי מאמן כושר וקבעתי איתו שעה, אבל אם אתם מסוגלים, זה אלטרנטיבה זה לקנות את הספר של המשמעת עצמית ולהיות סוגל לעשות את זה. לי אין משמעת עצמית, אני ראשון לקנות את הספר שלך. סגור לגמרי. אני בעד הליכות על הבוקר, ריצות, אני לא בעד כל כך, אבל הליכות לגמרי. משהו ספורטיבי לעשות על הבוקר, להתחיל את היום עם איזה משהו, זה משחרר אנדורפינים למוח, זה משחרר אנדרנלין, זה אחד הברכות לבוקר. שני ספרים או סרטים שאתה ממליץ שיהיה להם השפעה רבה על הצופים, על המאזינים שלנו. אז אחד זה נקרא The Power of Habit, אני מניח שבעברית זה כוחו של הרגל או משהו כזה, ספר מדהים על הרגלים, כאילו חובה, זה שינה לי את החיים, זה באמת על איך לבנות הרגל שהוא הרגל אמיתי שאתה לא יכול להיגמל ממנו, והשני זה 4 שעות עבודה בשבוע של טים פריס. הספר הראשון של מי הוא? The Power of Habit? אני לא זוכר את השם. ספר צהוב כזה. תעשו כמו שם בגוגל, The Power of Habit. והשני זה The 4-Hour Work Week, 4 שעות עבודה בשבוע, שזה גם שינה לי את החיים לגמרי, זאת אומרת, ברמה של אתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה בזמן מינימלי. ספר מדהים. מצוין. טוב, נראה לי הם קיבלו מספיק ערך, נראה לי, אני בטוח קיבלתי כמה נקודות שאני אעבוד עליהן בעצמי. אדם טל, תודה רבה רבה על הזמן, תודה רבה על העצות הנדירות שלך. מיי פלז'ר, תודה לך. צופים יקרים, יש לכם עוד נושאים שהייתם רוצים לשמוע עליהם, דברו איתנו, שלחו לנו מייל, שלחו לנו תגובה בפייסבוק, ביוטיוב. ועד כאן להיום, למצוא את הבוס שבפנים, שיהיה לנו יום בוס. בום! ביי ביי. ביי.